מה העניינים, מה שלומכם, איך אתם? נעים מאוד. אני גאה ושמח לשבת פה עם חבר ואח ואומן משכמו ומעלה. זהו, אז אנחנו נעבור, נדבר קצת על השתלשלות האירועים ועל הדרך שדקל עבר עד היום. שאל שאלות, יספר קצת על המוזיקה שהוא יוצר ועל האלבום שיצא לא מזמן. נעבור אחר כך קצת הדגמות ודברים דרך התוכנה, יהיה זמן גם לשאלות, ונראה לי שאפשר להתחיל. Yes. אז אלן, welcome לכולם. אני מאוד. אני דקל, נולדתי בקיבוץ געתון, אני גר שם היום, יש לי שם אולפן, שם כתבתי את כל המוזיקה שלי בעצם. כן. כן, זה ככה כללי, כן. בוא נדבר על נקודה בזמן שאתה יכול להצביע עליה כנקודה משמעותית, שנוצר חיבור בינך לבין המוזיקה. אני חושב שהחיבור היה מילדות, ממש מגיל קטן. אולי באיזה גיל 8 ניגנתי על... למה הייתי בחוג של אורגן. אחרי זה למדתי טופים המון שנים. כן, ובגיל... בגיל 13, עם הכסף שקיבלתי בבר מצווה, קניתי ציוד די-ג'יי כזה. מערכת הגברה ותאורה. והייתי נוסע ועושה מהולדת, כאילו, לילדים, כאילו, ומנגן, די-ג'יי, כאילו, עם כל הציוד שלי. אבא שלי היה לוקח אותי עם הטנדר שלו, כאילו, היה לי רישיון מן הסתם. וכן, אז בערך מי שאני זוכר את עצמי, ואני מחובר למוזיקה. אחרי זה כבר זה התגלגל יותר... זה השאלה הבאה. מתי בפעם הראשונה נפגשת הראשונה במוזיקה פסיכודלית? איפה אתה יכול כאילו למצוא את הנקודה שבאמת הרגשת ששם זה תפס אותך? מוזיקה פסיכודלית, אני חושב שכבר בתיכון היינו כזה אוהבים כל מיני טרנסים וכל מיני אינפקטד והיה אז דברים כאלה. אפילו, אני זוכר, שמים סקאזי במסיבות, כל הדברים כאלה. אני חושב שאינפקטד זה באמת, באמת המוזיקה הפסיכדלית הראשונה שנתקלתי בה, אבל לא בהכרח הבנתי שזה פסיכדלי. כנראה זה עשה לי איזה משהו פסיכדלי, אבל לא ידעתי עוד מה זה אומר. כאילו, אבל זה מאוד, מאוד התחברתי לזה בגיל מאוד קטן. ובעצם, כן, זה נראה לי הדבר הראשון ש... כן, אינפקטד, בתיכון כזה. מתי מוזיקה הופכת להיות מקצוע, שזה רגע משמעותי שאתה יכול להגיד שבחרת, שזה מה שאתה רוצה לעשות בחיים, אני חושב שפשוט החיים הובילו אותי לשם, זה כנראה לא היה בבחירתי, פשוט זה כל הזמן לקח אותי לשם, ותמיד רציתי לחקור את זה עוד ועוד, ותמיד הייתי במוזיקה. במוזיקה האלקטרונית וביצירת מוזיקה, זה... היה זה מומנט כזה שאתה כאילו אמרת, זה מה שאני רוצה לעשות, ללכת על זה עד הסוף. כן, אני חושב שברגע שהתחלתי כזה לצאת בערך בגיל 16 למסיבות, למסיבות טרנס אמיתיות, אז זה תפס אותי ממש, ובגלל שגם הייתי בגיל הזה, הייתי די-ג'יי והתעסקתי במוזיקה, אז זה ממש משך אותי העולם הזה. והתחלתי לחקור אותו, ממש. אז הייתי בהתחלה די-ג'יי, באיזה גיל 16, מנגן כזה טרקים שהורדתי ביוטיוב, ולאט לאט זה התפתח. שהייתי בערך בן 20 בצבא, התחלתי פרויקט עם נמרוד, שם הוא גורוביץ', שנקרא אימפיריקל. וזה בעצם הפרויקט הראשון שהתחלתי.
ומשם זה כבר התגלגל, וכן, ופתחתי את הפרויקט שלי, דקל, וכן. בוא נדבר קצת על מוזיקה. אם אנחנו פותחים את ההיסטורי של הספוטיפיי שלך, של היוטיוב, מה אנחנו מוצאים שם, איזה דברים אתה שומע להשראה? זה יכול קצת להפתיע, אבל אני כאילו כמעט שלא שומע טראנס, שהוא לא משהו שאני עובד עליו באולפן. אני אוהב באמת לשמוע... זה די תשובה גורפת, סליחה שאני קודם, זה די תשובה גורפת לגבי כל מיני חבר'ה שמתעסקים במוזיקה אלקטרונית, הם לרוב לא שומעים אותה, כאילו... כן, כן. כי או שאתה שומע אותה כל סוף שבוע במסיבות, או שאתה כל הזמן באולפן בחפירות על זה, אז בטוח בזמן הפנוי באוטו וזה, אתה בא לך, כן, משהו קצת יותר רגוע. אבל לא, כאילו, בגיל יותר צעיר היינו שומעים טרנסים, רק טרנסים, כאילו יושבים בחדר ולא משנה מה עושים, ורק טרנסים. איזה מוזיקה. אני אוהב, באמת שאני אוהב לשמוע הכל, אני יכול לשמוע עכשיו קנדריק למר ולעוף בקטע אחר, להתרגש מזה ממש, או לשמוע רדיוהד, או לשמוע... אין לזה סוף, כל דבר שנוגע בי, אני אוהב לשמוע אותו. זה לא בהכרח משהו ספציפי, זה יותר דברים... כן, מה שאני מתחבר אליו, והוא עמוק, וההפקה שלו טובה. אני תמיד מחפש שהדברים יהיו מופקים טוב. אם זה לא מופק טוב, אני לא יכול לשמוע את זה. כאילו, גם אם השיר מאוד יפה, או המילים יפות או זה, כאילו, זה חייב להיות מופק טוב. זה מבחינתי קודם כל. כאילו, אם אני מקשיב למשהו והוא קצת מציק לי באוזן, אני לא יכול לשמוע אותו. זה. אומנים שאתם מהווים מודל חיקוי עבורך, מה מלהיב אותך ביצירה שלהם? אני מאוד מתחבר לאמנים שהם כזה פורצי גבולות, שהם לא, לאו דווקא על האיט הכי גדול, אלא אנשים שכן הביאו טוויסט, כאילו, אחר. זה מתחיל מסיימון פוסט-פורד, שחרשתי עליו שנים, והיום המון השראה אני לוקח מאיתן רייטר, שאני עובד איתו נונסטופ. שהוא מבחינתי אמן שכל פעם ממציא מחדש את עצמו וגם את הבשורה בעולם, כאילו, מרגיש לי שהוא כזה תמיד, תמיד מביא את הדבר הבא, כאילו, וזה משהו שאני ממש מעריך. אני תמיד אומר שהוא מצייר את המוזיקה, לא כותב. כן, כי הוא צייר במהות שלו. וזהו, זה כאילו, יש הרבה אמנים שיצא לי לעבוד איתם, שממש השראה עבורי, כאילו, לא בהכרח המוזיקה עצמם שעושים, אלא הגישה והדרך שלהם. ויצא לי לעבוד נגיד עם אודי פסייסקס, שהוא כאילו מבחינתי אחד האמנים הכי גדולים שיש, כאילו הבן אדם מתקשר תדרים, כן, הוא כאילו... אז זה ממש אנשים שמביאים לי השראה ופותחים לי את הראש, ועם אנשים כאלה אני גם מחפש לעבוד. זהו, זו השאלה הבאה, המוזיקאי שאתה רוצה לעבוד איתו. הדבר הראשון שעולה לי זה סיימון, כאילו... עוד לא יצא. לא, כאילו יצא כל מיני כזה פה ושם דיבורים כזה, הודעות וזה, אבל לא, כאילו לא משהו, לא איזה שטאפ. אולי זה יקרה? בוא נדבר קצת על הפרויקט שלך. אם אני לא שמעתי את המוזיקה שלך לעולם, איך היית מתאר לי את הקונספט המוזיקלי של הפרויקט הזה? זו שאלה קשה. תמיד כשאני מנסה להכניס את זה לז'אנר, אז זה עולה לי כזה מין מינימל פסאי. כי כזה אני כן שומר... מאוד שבטי. גם שבטי, אבל גם פסיכדלי שהוא מלו, כי הוא לא בהכרח כאילו חפירות לראש. ואני תמיד כאילו... אז אולי מינימל פסאי זה הגדרה, אבל אני פחות אוהב ז'אנרים, כי באמת עשיתי הרבה, כאילו, זה אף פעם לא משהו שהוא אותו דבר. כאילו, זה כזה תקופות, אבולוציות, זה משתנה. אבל מינימל פסאי זה נשמע לי טוב. אפשר להכניס את זה תחת הגדרה. ובלי קשר, אני כבר נפתחתי לעוד המון עולמות של מוזיקה שהם לא טרנס. אז בגלל זה אני לא ממהר גם להגדיר... את מה אני עושה בדיוק, כי כאילו אני די כזה... אתה
חופשי. עדיף להישאר בלי הגדרות. כן, חופשי במחשבה, לגמרי. חד משמעית. אם אנחנו מצביעים על קטע אחד שלך שתגובת הקהל שלו גרמה לך להבין שאתה בכיוון הנכון, איזה טרק זה היה? זה תלוי, כי מצד אחד יש טרקים שהם מאוד לעיתים, לצורך העניין מגנטו, זה טרק כזה שמכירים אותו ממש בכל מקום, וכזה מיליוני השמעות ודברים כאלה, שזה גרם לי להבין משהו מסוים, שכאילו, שמשפיע על הרחבה, אבל יש כל מיני טרקים שהם לאו דווקא הכי מוכרים שלי, שאני רואה איך הם משפיעים על אנשים, ואני אומר, וואלה, זה כאילו, זה פגע, כאילו, כן. שפתאום כזה, לא בהכרח, אני כולם צועקים ומוחאים כפיים, אבל כולם עוצמים עיניים, נגיד, פתאום ברחבה ויש שקט, כי זה רק נכנס ונכנס למטה, כאילו, אז זה... כן, אז זה לא פחות מרגש אותי משכולם מתפוצצים וצורכים, כאילו, זה שפתאום אנשים מקשיבים. זה משהו שמאוד חשוב לי, שאנשים יקשיבו. אנשים יקשיבו. כן. יקשיבו מהראש, כאילו, מהלב, לא, לא כאילו לעבוד על אוטומט ולחכות שיהיה קיק ויאללה, כאילו, כזה, כן, בדיוק. היידה. הריליס הראשון שלך, כדקל, יצא בשנת 2017 באומגה, ואני הייתי שותף לו, אז... אני מכיר את מי שעשה את זה, כן. כן. הוא פה במקרה. פה במקרה. כן. קרו הרבה דברים מאז והרבה דברים השתנו, אבל אני אשמח לשמוע איך אתה רואה את התקופה שבין הריליס הראשון ועד הרגע שבו החלטת אני דקל כותב אלבום. וואו, זה המון זמן. זה... בעצם יצא הטרק טכנואיד וטרי צ'יפ, יחד עם טרי צ'יפס, יחד עם לירן. ובאמת לא היה לי מושג כל כך מה אני עושה, כי זה כזה היה מאוד ניסיוני, ולא היה לי אולפן, עבדתי עם שתי מוניטורים בסלון שלי, בחדר, בקיבוץ. כלום, בלי אקוסטיקה, בלי כלום. הז'אנר הזה גם באותה תקופה, ב-2017, היה די התחלתי, ו... די התחלתי וגם לא בהכרח התקבל, כאילו. כי אני זוכר גם בתקופת אימפיריקל, אנשים בכלל לא הבינו מה זה, שהיום המוזיקה הזאת היא הכי רלוונטית מבחינתי. כאילו, לא פחות רלוונטית מדברים שיוצאים עכשיו. וזה קרה לפני 6-7 שנים כזה. הקדמנו את זמננו. כן. אבל בסופו של דבר אני תמיד מחפש את מה שיעבוד עליי ומה שירגש אותי. כאילו, אם זה לא יעבוד עליי וירגש אותי, אז זה לא יעבוד. אז לא יכולתי לעשות משהו אחר. כאילו, זה עשיתי פשוט מה שעשה לי את זה. כאילו, אין לי דרך אחרת. או שזה עובד או שלא, אבל זה כבר, כאילו, הקהל קובע. אבל מה שבטוח שלא ניסיתי לעשות משהו, כאילו, שהוא לא אני. פשוט זה מה שיצא. ואולי זה הקדים את זמנו, אבל עכשיו זה קורה. בזמן. כן, עכשיו זה בזמן. יפה. והשאלה זה מה קרה בין לבין. כן. וואו, זה חיים שלמים. בקצרה, לא צריך... אבל... מה, תקריא את השאלה שוב פה. איך אתה רואה את התקופה שבין הריליס הראשון ועד הרגע שבו החלטת שאתה כותב אלבום? אוקיי. בעצם האלבום הוא תהליך... מאוד מאוד ארוך, שלקח לי 3 ומשהו שנים. כאילו, הטרק הראשון באלבום, Ancient Future, התחיל 3 שנים ומשהו לפני שהוא יצא. זה בעצם שנה אחרי הריליס הראשון. זה, כן, שנה אחרי הריליס הראשון, הוצאתי עוד כמה טרקים כזה, הרגשתי, כאילו, גם זה שאתה מנגן ומרגיש מה זה עושה, זה נותן לך גם כיוון מאוד טוב. ובעצם לקח לי, בכוונה לא רציתי גם להוציא אלבום בהתחלה, כי לא הרגשתי שזה, זה, הוצאתי איזה, לא יודע מה, 20 קטעים לפני האלבום, 15, לא זוכר. באמת חיפשתי מה אני אוהב, מה עושה לי את זה, ואז פתאום הגעתי לאיזה מין נישה כזאת, שממש הרגשתי שזה כבר נהיה אחד, כאילו, עוד טרק ועוד טרק ועוד טרק, שכאילו עושים לי את זה, והם מתחברים גם אחד לשני, כמו סיפור, כן. וכן, זה בערך... זה שם. אם אנחנו מדברים על האלבום, בוא תספר לנו קצת רקע עליו, על השם, על הקונספט, על הלייבל, מה הוביל למה. השם של האלבום הוא בעצם עתיד קדום, שזה
מאוד משהו שניסיתי להביא, שאני מאוד מחובר אליו, למוזיקה שקרתה פה פעם, שהייתה מאוד פסיכדלית ומאוד למוח, כזה מפעילה לך את החושים, עם סאונד שהוא של היום. כאילו, זה בערך מה שניסיתי לעשות, להביא את הסאונד הכי חדשני, אבל את האווירה הכי עתיקה, כאילו, ו... ואני ממש חושב שזה מה שקרה שם באלבום. זה מרגיש ככה, כאילו, מצד אחד זה, זה גואה אולד סקול, אבל מצד שני זה גם כזה, הכל כזה לפנים ו... ומופק, כן. אז זה, זה בערך מסביר את השם של האלבום. הלייבל? שיצא זה הלייבל בית, סטריאו? הלייבל זה סטריאו שהוא מלווה אותי בכל דבר, והלייבל הזה הוא כמו מבחינתי משפחה, ואורי הוא חבר ממש ממש טוב שלי, ואנחנו מדברים על הכל, ו... מתייעצים. כן, והכל מאוד באווירה ביתית ו... ונעימה, ו... וזה מדהים, וזה בדיוק האנשים שאני רוצה לעבוד איתם. כאילו, שהכל בגובה עיניים, והכל נעים, והכל חברי, ועובדה שיש תוצאות מדהימות לדבר הזה, שמתייחסים לדברים בצורה, לא לראות את זה גם כמו איזה נטו עסק שאמור לגלגל, כאילו, ממש לראות את זה לא יודע מה, אומנות, כאילו, כן. אז גם הלייבל מבחינתי, איך שהוא מציג את הדברים, וכל השפה שהוא מביא, זה אומנות לכל דבר, כאילו, שזה משהו שלדעתי היה חסר בסצנה הזאת. כן. והלייבל הזה די רענן את ה... כן, רענן את ה... כן, הגרפיקה, המוזיקה, האמנים, איזה אנשים, איזה סגנון אנשים. כן, לגמרי. אני מאוד מתחבר למה שקורה שם. איך כותבים אלבום? מה חשוב לך להביע בתוכו מקורות של השראה? איך כותבים אלבום? אני חושב שאתה לא בהכרח יודע, כאילו אפשר להגיד עכשיו אני מתחיל לעבוד על אלבום. אבל זה איזושהי תקופה שאמורה כאילו להתמזג. כל הדברים צריכים להתמזג ביחד, וזה כנראה איזו תקופה שעברתי ארוכה, שבסוף הובילה לכל הדברים האלה ביחד. כן. ואני חושב שגם הקורונה נתנה לי איזשהו פתח לשנייה לשחרר הכל, להתכנס לתוך עצמי, כי היה לי המון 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 סקיצות עד היום, מיליוני הסקיצות, ואיכשהו הסקופה הזאת הושיבה אותי באולפן במשך שנה שלמה, ופשוט כאילו חפרתי עוד ועוד ועוד רק עם עצמי, בלי רחבות, בלי שום פידבק מבחוץ, וזה מה שקרה פשוט. כאילו, פשוט סגרתי את כל האלבום, הכל התגבש לאחד, כאילו, אני שומע אותו ואני מרגיש שזה כאילו סיפור, כאילו, שלם. כמה זמן לקח לך להפיק אותו? שלבי הפקה? הפקה תכלס זה הכי הרבה זמן. כן, כי היה טרקים לצורך העניין, את הסרמוני, נגיד, זה טרק פתיחה של האלבום, שעשיתי אותו עם איזה חבר, שהוא בכלל לא קשור לכלום, סתם איזה חבר שלי מהצפון. הוא נכתב ביום, יומיים, כאילו, וההפקה שלו לקחה עוד איזה שנתיים. כן. אז זה כן, ואז אתה מדייק את זה עוד ועוד ועוד ועוד, עובד חודש עליי את, ואז עוד... וכן, ומלא בלנסים, וזה גם הרבה תלוי באיזה חדר אתה עובד. כאילו, אם זה, הוא מקל עליך, הוא מקשה עליך. כן. אז איכשהו בסוף החדר שלי גם נהיה ממש מאוזן, וזה... עזר. כאילו, עזר מאוד לסיים הכל כמו שאני רוצה. תהליך המאסטרינג וכל הדברים האלה לא קרו באולפן. לא, המאסטרינג עשיתי אצל עידו. כן. כן, וכמובן שהוא נאמבר וואן בדבר הזה. אני ממש מרוצה, כאילו, זה גם התהליך של כמה חודשים. נסעתי אליו, כן, לא, זה היה כל פעם שתי קטעים ביום, בגג, אם לא אחד. וכן, ונסעתי אליו, וזה נמשך כמה חודשים טובים. הרבה, הרבה... ישבתי איתו פיזית, זה היה לי מאוד חשוב, כאילו בדרך כלל עושה לי מאסטרים רגיל, כאילו אני שולח לו פשוט. לאלבום אני רציתי לשמור על האופי שהתכוונתי, ופשוט הוא הפך את זה ל... הרבה יותר, הרבה יותר צלול, כאילו, זיקק את זה, לגמרי. אם אתה צריך לתאר לי משהו שהוא שונה באלבום הזה מכל אלבום מוזיקלי שאי פעם נכתב,
יש לך איזה תובנה כזאת? אני חושב שהאלבום הזה הוא פשוט אני, אז כנראה שזה כאילו... זה האלבום הראשון שלי, כנראה שיש אחד כזה. וזה כאילו כל כולי בתוך האלבום הזה, מבחינתי. כאילו... אחד זה... כן, כאילו... יכול להיות, אני מאמין שאנשים שמתחברים יותר, מתחברים פחות, אבל זה אני. כאילו, האלבום הזה מבחינתי זה התעודת זהות הראשונה שאני מציג לעולם. כן. אחרי הרבה זמן של חיפושים. כן. כאילו, כן. רגעי משבר בתהליך, מה עושים כשאין מוזה, תהליך, תרגילים, מה, יש איזה משהו שאתה עושה לפני שאתה נכנס לאולפן לעבוד. ההשראה זה משהו שאם אני עכשיו אתחיל לדבר עליו, אז לא. כי זה הדבר, זה מבחינתי, זה הדבר הכי מורכב, כאילו, שקיים השראה. כאילו, לבוא, לעשות ככה, זה בסדר. אבל כאילו, מה מוביל את הדבר הזה? וכאילו, כמו שחקרתי את עצמי, אז חקרתי גם את הסיפור הזה, מה גורם לי עכשיו להוציא מעצמי יותר, כאילו, ומה גורם לי לשבת יותר בסטודיו ולהביא יותר רעיונות, והבנתי שזה ממש ממש, זה חופף למה שקורה איתך בחיים, לכל חוויה שאתה עובר, כל דבר שקורה איתך, משפחה, זוגיות, דברים, הכל, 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 הכל בסוף מתנקז לתוך הסטודיו, כאילו. ואם אתה לא שם לב לחיים עצמם, אז גם לא יהיה לך השראה. אתה חייב, כאילו, כל הזמן, כאילו, למלא את עצמך בדברים שממלאים אותך, כאילו. וזה בסוף מה שאתה תוציא בסטודיו. אם חווית איזו חוויה טובה ממש עכשיו, צורך העניין, אתמול ניגנתי באשרה. והיה, כאילו, פשוט... סט מטורף, והיה לי מדהים ונהנתי בטירוף. אז לצורך העניין, הדבר הזה, אם עכשיו אני חוזר איתו לאולפן, הוא יוצא החוצה. Okay. כי חוויתי איזה משהו, איזה אנרגיה שצריכה לצאת. וזה גם מה שקרה עם האלבום. חוויתי מלא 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 חוויות עד שהחלטתי שאני עושה את זה, שזה יהיה האלבום, וזה בעצם סיכם לי שנים של, מהחיים. כאילו, אולי מההתחלה עד לאלבום זה כאילו... כמו איזה... הרגשתי שאני פשוט צינור של אנרגיה שיוצאת. כאילו, לפעמים הייתי יושב באולפן, מסיים איזה סשן ולא מבין מי עשה את זה. כאילו, זה בכלל משהו שכאילו... ואי אפשר לשחזר את זה. ירד על... לא, זה של אותו רגע. כן. לא, כאילו, אתה לא מבין מי כתב את זה, וזה אתה. כאילו, ישבת עם עצמך שם, כאילו... כן. אז אני מאוד, כאילו, ממליץ... מעבר ללשבת ולעבוד באולפן וזה, לצבור חוויות. יש רגעים שאתה מרגיש שלא זורם. אז ברגעים האלה כנראה שאתה לא צריך לשבת שם באולפן. כנראה שאתה צריך ללכת לעשות איזה טיול, או ללכת לשבת עם חברים, או כל דבר שיעשה לך משהו יותר טוב מלהיות בועס ולא... אז כן, כן, כן. כי נגיד לצורך העניין אחרי האלבום. אז אמרתי, טוב, אני כאילו, אמרתי המון, כרגע אין לי מה להגיד יותר, אני כאילו משחרר, ובאמת גם התחלתי לעשות מלא דברים אחרים שלא לא קשורים לטרנס, כאילו, הרבה מוזיקות אחרות, ופתאום ראיתי ששם יש לי מלא מה להגיד. אם זה אי-פופ ודברים כאלה, הפקות לכל מיני אנשים, כתבתי מוזיקה להופעת מחול, כל מיני דברים כאלה. דרך אגב, זה גם יכול למלא באנרגיה ומוזיקה חדשה. שזה מביא לך רעיונות אחרים לכל מוזיקה אחרת. זה מה שמדהים, שזה כאילו ממש מפרה אחד את השני. בול. אז אני באמת חושב שהחיים עצמם לא פחות חשובים, כאילו, זה מאוד משפיע על מה שאתה בסוף מוציא, חוצה. אם אתה... אני לא יודע. זה כאילו גם בתקופות שהייתי פחות בטוב, כל מיני סיבות, אז גם הדבר הזה יכול להביא לדברים מדהימים, ויצאו דברים ממש מדהימים בתקופות האלה, של הכי, כאילו, הכי בערפל, הכי בדארק, כן. וכן, וזה לאו דווקא הביא משהו אפל, יכול להיות שזה פתאום גם עושה לך הפוך, משהו אופטימי כזה, כאילו, שמח, אבל... או מרגש כזה. אז... אני ממש חושב שזה... השראה זה הכל מבחינתי. כאילו, השראה זה...
אם אתה מצליח להבין את הדבר הזה, אתה סבבה, ללמוד סאונד, דברים כאלה, זה כאילו, זה טכני בסוף, אתה יכול... שאלה הכי חשוב, בסופו של יום. כן, רעיונות. יש לנו מספר שיתופי פעולה באלבום, ספר לנו איך בחרת, עם מי לעבוד, מי אתה אוהב לעבוד, ופרטנרים באולפן. שוב פעם, זה מאוד מתקשר למה שדיברנו קודם, שזה... שילבתי את החיים הרגילים שלי עם היצירה שלי, שכאילו רוב השיתופי פעולה זה עם אנשים שזה הטרק הראשון שהם הוציאו בחיים, של חברים טובים שלי, שהיו איתי באולפן והביאו איזה וייב, וזה הווייב שקרה שם, וזה לא בהכרח עכשיו שחיפשתי לעשות... כל בן אדם שעשיתי אותו שם הוא קרוב אליי, בצורה מסוימת, אנחנו חברים, כאילו. אז זה ממש מגניב שכאילו, שיש גם, יש לי איזה, נראה לי, שלושה קטעים עם אנשים שזה הטרק הראשון שלהם, וכאילו הם לא... זה... והם פשוט חברים... יש משהו, זה שחף, לא? יש את שחף ויש עם איתן, כן. עם איתן, כן. כן, אבל יש עוד אחד שנקרא סאצ'ה, שזה ירדן, הוא חבר טוב שלי, ואילן, שהוא גם חבר טוב שלי, וזה הטרק הראשון שהם הוציאו בחיים, והם פשוט כאילו היו איתי שם, והביאו את הווייב. וזה, אני ממש שמח שהם גם חלק מזה. כאילו, לא חיפשתי עכשיו להביא כל מיני... כי הייתי יכול לעשות, כן, טרק עם כל אחד, כן, של מלא... שיפרד בימינו זה תשעה קטעים, אחד מקורי, שני אומן, ועוד שמונה שיתופי פעולה. אז זהו, אז כן, זה ממש מרגיש לי כמו טרקים שלי לבד, זה פשוט אנשים שאיתי בחיים, כאילו, זה לא עכשיו איזה סתם שמות כזה לנופנף בהם. ומה תהליך העבודה שונה בין כתיבת סינגל לכתיבה של אלבום? כאילו, הראייה היא אחרת. כן. אני חושב שאלבום הוא תקופה. כאילו, אלבום הוא תקופה שגם לא תחזור. כאילו, היית באיזה מומנט עכשיו, שנה, חצי שנה, שלוש שנים, וזה מה שזה. כאילו, סינגל זה עכשיו ישבת... על משהו ופשוט סיימת אותו וכאילו ואתה גם לא, הוא לא מתקשר לך לעוד דברים, או שכן, אבל בדרך כלל זה כזה, אוקיי, עשיתי פה משהו סבבה. בוא נוציא אותו, כן. ועם האלבום זה באמת הרגשתי כל מיני, כאילו פתאום קטעים, אוקיי, זה אני לא מוציא, זה כאילו, הוא חלק מאיזה תהליך, הוא חלק מאיזה תקופה שעברתי. זה ממש מרגיש לי שזה מסמל תקופה. קצרה או ארוכה, כאילו, ואלבום זה לדעתי צריך להיות תקופה מאוד ארוכה. כן, כאילו, אתה צריך... מתבשל, זה, כן, לגמרי. זה צריך לשאוב את המעמקי נשמתך את המידע הזה. כאילו, זה לא עכשיו סתם איזה רגע של כיף כזה. כן. זה ממש כזה. כן, אז זה נראה לי בערך התקופה הזאת שאתה עובר, ובגלל זה גם רציתי להוציא את זה. כי זה סימל... רצית להוציא את זה, וזה מתקשר לשאלה הבאה, איך מחליטים להוציא אלבום בדיוק בשנה של קורונה? רק בגלל זה. רק בגלל זה. כי זה תקופה... כי רוב האמנים שאתה מדבר איתם בתקופה... כן, מלא אנשים שמרו את המוזיקה לאחר כך. אני לא חושב שזה... כאילו, לדעתי, האלבום הזה הוא סימן את התקופה שהייתה, של הקורונה. דווקא בהכרח להוציא אותו בזמן שזה קרה. כאילו, זה הכי מתקשר לזמן שזה קרה. וגם יש באלבום הזה הרבה... הוא מאוד... אתה בצד דרך אגב? מה? במרץ. במרץ. כן. ממש בסוף של ה... זה איכשהו יצא טיימינג מושלם, כאילו, שהכל נפתח, יצא אלבום. אבל זה לא היה תוכנית, כי אף אחד לא יודע מתי ייפתח, וזה כבר כזה... יצא... כן, תודה לביבי. אז יצא טוב, כאילו... ממש. אבל זה לא תכננתי, אני כאילו מבחינתי, אני רציתי לשחרר אותו עוד לפני, כאילו, וקצת כזה חיכינו, כי זה כזה היה תהליך מאוד גדול. זה היה הפקה הכי מטורפת שהייתה לי לעשות, מעבר למוזיקה, כל הגרפיקות וה... כל הצילום של והקליפ הקליפ שצילמנו ביער. כן. זה גם קרה תוך כדי קורונה. זה קרה בזכות הקורונה. בזכות כאילו, זה קליפ שצולם שנה לפני שהוא פורסם, כאילו, משהו כזה. שמונה חודשים לפני שהקליפ הזה פורסם, הוא צולם. כי היה איזה מומנט שהרקדנים, זה הלהקה הקיבוצית, זה רקדנים שהם בינלאומיים, רקדנים בין הכי טובים בארץ, כאילו.
והם רוקדים בגעתון, בקיבוץ שאני גר. וזה היה בדיוק בשיא הקורונה, שסגרו להם את כל הסטודיואים, אין טיסות, אין להם הופעות, אין להם כלום, הם רק תקועים בקיבוץ, לא יודעים מה לעשות. ופתאום התעוררתי איזה בוקר אחד, כל הקליפ הזה, היה לי פשוט ויז'ן של הדבר הזה. ראיתי את הכל, כאילו, מה הם ילבשו, כאילו, איפה הם יעמדו, זה, ככה, כאילו, כי זה גם מקום שגדלתי בו, הקרחת יער הזאת. אז ממש ראיתי את זה קורה. באתי לשכנה שלי, שאנחנו חברים טובים, שהיא גם בלהקה קיבוצית, ואמרתי לה את הוויז'ן, יפה על זה ממש. הציע לכולם, תכננתי לעשות את זה עם 4 רקדנים, פתאום זה נהיה 11, כן. כאילו, הייתי בשוק, וזה מכל העולם גם רקדנים, זה לא ישראלים, כאילו, הרוב מחול. ובעצם הרגשתי שכאילו, אם אני לא עושה את זה, וגם לא סיימתי את האלבום, כאילו, לא, היה שם, הקטעים לא היו מוכנים. כאילו, זה היה הכל כזה בערך, כן. אחרי זה הייתי צריך לשחזר את זה גם מבחינת לשים את המאסטרים על הסט, כאילו, כי... אז ניגנתי, נפגשנו ביער, זה היה כזה לקראת השקיעה. הם הגיעו, הרוב שם פעם ראשונה בחיים שמו טרנס. כאילו, הם פשוט כל כך מחוברים לגוף שלהם ולריקוד, שהם פשוט... הצלילים פשוט עשו את מה שהם עשו. וזה היה one shot. כל מה שקרה שם, כל השעה הזאת, היא צולמה פעם אחת בלי שום חזרה, הם לא שמעו את המוזיקה אף פעם, וזה כאילו, זה מה שיצא. כאילו, אחרי זה פשוט, כן. ואז בן, הצלם שצילם שם כבר עשה עריכה, הוסיף כזה, כל מיני פילטרים על העצים, mm-hmm. מדוע, כזה, לקח את זה עוד יותר רחוק. וזה כאילו, מבחינתי זה הדבר הכי גדול שעשיתי בחיים, הדבר הזה. ולא כאילו, תוך כדי שצילמנו את זה, לא האמנתי שאני כאילו, למה שאני רואה, זה היה כל כך כאילו, כל כך ריגש אותי לראות את זה, כאילו. והדבר הזה יכול לקרות רק בגלל הקורונה. כי אם לא היה את הקורונה, הם היו בחול, הם היו זה, אי אפשר כאילו, אי אפשר להשיג להקת מחול בינלאומית, שתבוא עכשיו, כאילו, זה משהו לא הגיוני בכלל לבקש. וכולם באו בהתנדבות ועשו את זה הכי באהבה, וזה פשוט לא, לא היו, כאילו, אני אומר תודה לתקופה הזאת שהיה ברייק רגע, זה פתח כאילו, כאילו מקום לדברים אחרים לגמרי. לפני שאנחנו עוברים קצת להדגמות וקיובייסים, יש למישהו שאלה, רוצה לשאול משהו את זה כאלה? דיברת על השואה. כן. רציתי לשאול אם כאילו לפעמים אתה לוקח דברים שהם לא בהכרח דברים טובים וחוויות טובות, אתה מכניס את זה לאולפן שלך ויוצא לך... זה בדיוק מה שאמרתי קודם. שזה לאו דווקא דברים שמחים, דווקא שאתה בתקופות יותר קשות שהיו לי, יצאו דברים לא פחות יפים. זה פתח עוד רגשות במוזיקה, עוד דברים שלא היה. כן. לגמרי. זה חשוב לא פחות מהקטע הזה של לעוף באולפן ולהיות שמח והכל קורה. כאילו, לבוא עכשיו שאתה מבואס על החיים שלך וכאילו... להתחיל, לא יודע מה, לחפש מה עושה לך את זה באותו רגע, כי יכול להיות שאתמול זה עשה לך את זה. אולי אתמול זה עשה לך את זה, אבל היום זה עושה לך את זה כבר, כאילו. זה ממש מתחבר לרגש, כאילו, כן. ויש לנו את כל הרגשות, אנחנו לא רק שמחים, לא רק... אנחנו הכל, נראה לי. אז כן. אז אני מאמין שצריך להביא את כל הצדדים שלך למוזיקה. חשוב מאוד. זה ברור שזה, כאילו, כל התקופה שלקח לך לעשות את האלבום הזה, גם חווית עוד ועוד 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 דברים, דיברת על זה שזה תהליך, האלבום. חוויתי מלא דברים בתקופה הזאת. הם השפיעו על היצירות. ברור, זה היצירה. זה היצירה. כל החוויות שחוויתי התנגזו לאלבום הזה. הבנתי את זה בדיעבד אחרי זה. כאילו, כי ממש שמעתי את זה, שמעתי, בטרק הזה הייתי במקום כזה, בטרק הזה הייתי שם, בטרק הזה הייתי בהודו, באיזה חופשה, כאילו, כל דבר כזה ממש מתחבר ל... אם אתה מביא את הרגע שלך, אם אתה סתם מנסה לעשות משהו שלא יודע מה, שאתה רוצה עכשיו... כאילו, אם אתה מביא את עצמך באותו רגע, אז זה יוצא הכי אותנטי לדעתי, כן. כל הרבדים. שמח, עצוב. כן, לגמרי. כועס. כן. לגמרי. אני לפעמים מרגישה שכאילו
דווקא העצב והרגשות שהם יותר קשות, הם אלה שמוציאים מאיתנו את הכי טוב. את העומק. לגמרי, לגמרי. כן, אבל שוב פעם, זה יכול להיות סתם עכשיו, באמת, אני מאמין שכל דבר שקורה איתך הוא משפיע, כאילו. הלכת לטייל וראית פתאום איזה משהו שלא יודע מה. עכשיו איזה כלב חמוד בא ומשחק איתך כאילו, נכנסת לאולפן אחרי זה, זה שם. זה לא הולך לשום מקום, זה נשאר בפנים. משהו זה, אז... מה שזה עשה לך. כן, בדיוק. זה כבר כמה אתה מחובר גם לעצמך וכמה אתה רוצה כאילו להביע את עצמך וכן, כי זה גם מאוד חשוב. לעשות את זה, כי אתה יכול גם סתם לנסות לעשות דברים שאתה חושב ש... והם לא קשורים אליך בכלל. זה להיות הכי אותנטי, זה הכי כן, חשוב. כן, זה באמת. לא לנסות להביא דברים. אם שואלים אותי על מה הטיפ הכי חזק, זה פשוט להיות אתם, לעשות את מה שמרגיש לכם באמת, לא להגיד, הוא ממש גדול, אני רוצה כזה. כאילו, אין כזה דבר. אין, כאילו, יש אחד כזה. כאילו, אף אחד לא יכול... תהיו אתם. כן, אף אחד לא יכול להיות מישהו אחר. וזה הכי קל לבוא לראות משהו שמאוד עובד ולהגיד אני רוצה לעשות את זה. זה לא עובד, זה לא עובד ככה, זה פשוט לא יעבוד. אני... זה הכי נכון לדעתי כי יש כל נשמה בעולם הזאת, יש לה מקום והיא גדולה באותה מידה כמו כל נשמה אחרת, ואף אחד לא צריך לנסות להיות מישהו אחר, כל אחד צריך להביא את עצמו, רק את עצמו, וזה יביא אותו הכי רחוק. זה, אני אומר את זה בלב שלם. עוד שאלה? כן, שתיים. אוקיי, שתיים. טוב, אחת, מה עשית לפני שהיית הדקל? כאילו, in between, שעד שנהיית דקל? מה עשיתי עד שנהייתי דקל? זה בדיוק מה שסיפרתי בהתחלה, שהתעסקתי במוזיקה כל הזמן. כל הזמן? כן. בקטע של עבודה. Yeah. לפני שהתפרנסתי ממוזיקה, עשיתי כל מיני דברים. גם בגיל קטן כבר התחלתי להרוויח כסף ממוזיקה, שעשיתי בר מצוות לילדים, וניגנתי להם. אז כבר אז, כאילו, הייתי מתפרנס מזה. עשיתי כל מיני עבודות, כאילו, לפני שבאמת התפרנסתי ממוזיקה, שזה אולי איזה עשור אחורה. הייתי עובד בכל מיני, יש נגיד חבר טוב שיש לו חברת הגברה, אז הייתי כאילו עובד, שזה גם לימד אותי המון. קומקום אירועים, תזכרו. אז למדתי שם המון על סאונד, על הגברה, על איך לכוון מערכות, דברים כאלה, כאילו זה ממש גם לימד אותי הרבה, לדפוק בזנתי, כל מיני. כן. רוב הזמן, כן, הייתי בגיל 15 גם ברמן בחוף הים בבננה ביץ', באכזיב. יצא לי איזה, אבל מהר מאוד היה שם איזה משהו לא היה מרוצה, ואז התפטרתי ונסעתי לשנטיפי. זה כאילו בגיל 14-15. אז גם שם כאילו לא התחברתי כל כך לתחום. תודה. והשאלה השנייה, זה כשאתה עולה ומתחיל לנגן. כן. כשאתה מסתכל בקהל, כאילו, מה חשוב לך שם? מה חשוב לי? דבר ראשון, שאנשים יהיו מבסוטים. מבסוטים, זה מאוד קל להבין אם אנשים שמחים או לא. כאילו, אם פשוט כולם עומדים עם פרצוף של מה קרה לך, אז אתה מבין ש... שאולי לא, זה לא בדיוק כזה, אבל מה חשוב לי, אמרתי את זה גם קודם, שאנשים יקשיבו, שכאילו, לאו דווקא שיהיה צעקות ושתהיה עכשיו, שזה גם כיף, שפשוט הרחבה מתפוצצת וכולם צורכים ובטירוף, אבל אני הרבה פעמים מחפש את המומנט הזה שאף אחד לא צועק ואף אחד לא מדבר ואף אחד לא... אין שום תקשורת אחד עם השני ברחבה, כולם עם עיניים סגורות ומקשיבים למה שקורה ואני קולט כמה הם בפנים ודווקא מהאנשים האלה אני ממש מתלהב. בן אדם שכאילו עם עצמו בכלל בתוך המוח וכאילו כל צליל אני רואה שהוא משפיע עליו, שכל תנועה שלו קשורה איכשהו למוזיקה, זה ממש מגניב אותי לראות את הדברים האלה. אנשים שהם כאילו אינטואיט. כן.
סבבה, זה נעלך בערך? סבבה, אבל יש עוד שאלה. אבל אני אגיד את זה לכולם שישאלו, אבל... טוב, אז אם אתה לא די-ג'יי ולא דקל היום, אז מה כן תרצה להיות? הוא דקל, לא מעדה. פינגווין בעלה. כאילו, מבחינת עבודה, מה תעשה אם לא די-ג'יי? אני לא יודע, אני גם לא די-ג'יי, כאילו, אני מוזיקאי, כי זה, אני עושה כל כך הרבה דברים שקשורים במוזיקה, שזה כבר הרבה, כאילו, מחוץ לעולם הדי-ג'יי. אין לי, זה מי שאני, כאילו... זה כמו שישאלו אותך, אם היית בן. אבל... זה משהו שאני לא... אם אני לא במוזיקה... קבאי. מה הדבר השני שאתה אוהב? קבאי. מוזיקה זה גם, זה כאילו, כל דבר שקשור לאמנות מבחינתי, אני שם. כאילו, אני עושה כל, כאילו, כל דבר שהוא יצירה לעולם הזה, והוא גם נשאר פה אחר כך, מבחינתי זה מעניין אותי. המוזיקה זה... זה הכל, כאילו, מבחינתי. בדיוק, לא זוכר אם דיברתי על זה, אבל אמרתי, כאילו, אם יקחו לך את אחד החושים, הייתי מעדיף, כאילו, החוש השמיעה זה הדבר האחרון שהייתי מוותר עליו, נראה לי. כזה. כאילו, אם אומרים לך איזה חוש אתה מוכן זה, אז נראה לי שהשמיעה זה החוש הכי חש, כאילו, הדבר שהכי אני מחובר אליו, כאילו, ברמה של... כל דבר שכאילו, אני אשמע רעש הכי קטן, נגיד, אני שומע את המסגן הזה פה כל הזמן, כאילו, וזה... זה להקליט את זה, אבל אין לי, כאילו, אין לי משהו אחר שהוא לא מוזיקה או אומנות, זה מבחינתי אותו דבר, כאילו, גם ה... לצורך העניין, הקליפ הזה שצילמתי ביער, נדעים ראית, אבל... כן, ראיתי. הוא לא, זה כאילו, זה גם לא משהו שאני חושב שנעשה בטרנס או באלקטרוני או משהו כאילו של... אז זה אומנות אחרת לגמרי, היא לא קשורה גם למוזיקה. כאילו, ריקוד וטבע ותנועה, זה... כן, זה עוד עולם. אז כל דבר שקשור באומנות, מבחינתי, אין לי משהו אחר. כאילו, זה כנראה הגלגול שלי פה. אנחנו נמשיך לצד הטכני, או שאם יש למישהו עוד שאלה, אז שישמור אותה כבר לסוף. יש. אנחנו, בוא נדבר על טרק אהוב שלך, או שמשהו שאתה רוצה להראות, תהליך עבודה, ציוד שאתה עובד איתו באולפן, פלאגינים מועדפים, דיבה. טרק ההוא, תהליך עבודה. כן, יש טרק שנקרא Primordial Black Hole, הוא יצא באלבום. זה הטרק, אני חושב שהוא הכי פחות, הוא כאילו מאוד כזה, לא אגיד הכי פחות עובד, כי הוא עובד מטורף, אבל במחשבה שכתבתי אותו, לא חשבתי שהוא יעבוד בהכרח על אנשים בקטע של... עכשיו של רחבה מטורפת, והוא עשה בדיוק ההפך. הוא מאוד, מאוד לוקח אותך פנימה, פחות החוצה, כאילו להתפוצץ. וזה הטרק שאני הכי אוהב, שלי, אני הכי מחובר אליו. כאילו, לדעתי, זה הטרק הכי טוב שעשיתי. איזה מספר הוא באלבום? מספר 7. 7? 7, נראה לי, כן. 7 או 6. שאלה טובה. אין פה מספרים, אבל כן. כן, הוא 7. 7? טרק אחד לפני האחרון, הוא כזה מין כזה הופך, כאילו, הטרק הכי דארקי ומוזר, ואז כאילו Ancient Future הוא כזה הכי חיובי ועליז. שגם אותו אני אוהב לו פחות, פשוט משהו קצת אחר, כאילו, זה משהו פה קרה... אני לא יודע, זה פשוט קרה. זה לא זה. אני חושב שגם הטרק הזה יש לו איזה, לא יודע,
מיליון ערוצים. משהו כזה, מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו? כן, פשוט לא... אני לא זוכר כמה, אבל אני זוכר שזה היה המון, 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 המון דיוקים של הרבה דברים קטנים כזה, מלא הזיות קטנות. כן, 130 ערוצים, זה די הרבה מבחינתי לטרקים, אני יכול גם לסיים טרק ב-50 ערוצים, או אפילו פחות, כאילו זה ממש המון לדעתי. אפשר לשמוע כזה קצת ממנו. כל הטרק הזה, רוב הסאונדים בו הם סינתזה של כל מיני סינטים. יש פה הרבה S-H ונורד, אני זוכר, ווירוס. כזה ממש ניסיתי להביא את הסינטים כזה לקצה, להביא את הזיות הכי קשות שהן מצליחות להוציא. זה וואן שוט, זה הקלטות. זה הכל, הנה, זה ממש הקלטות, כאילו, אחרי זה פשוט חתכתי אותם. כן. ומשחק של Velocity. בטרק הזה ספציפית יש מלא הקלטות, כן. זה נורד. נורד, נורד. כן. אז זה מרגיש לי שהאווירה שלו היא לא בהכרח פיצוצים דהירות, היא מכניסה אותך פנימה, ואיך שזה עבד, גם במסיבות שהן יותר מסחריות, זה גם עבד מדהים, כי זה כאילו כזה משהו אחר, מרגיש שונה פשוט, כאילו. כל הזמן קורה איזה משהו כזה של כזה סריטות. טרק שיצא כבר, שהשתחרר החוצה. ברור, כל טרק שיצא, אני מנגן אותו לפעמים גם כמה שנים, כאילו עד שהוא יצא. כן, בטח. אני בודק אותו שוב ושוב ושוב ושוב, וזה גם מבחינת מיקס. אז זה ממש עוזר להבין, שאתה מנגן במסיבות את הדברים, זה אחד הדברים שהכי עזרו לי. זה אחד הדברים שהכי עזרו לי להבין מה צריך לעשות בקטע של הפקה. כי אתה, לפעמים אתה באולפן שלך, החדר שלך לא מכוון בעליל כאילו, ואתה מגיע למסיבה וזה הסאונד שלך בכלל במקום אחר, לא קשור למה ששמעת. כאילו יותר מדי בס, פחות מדי בס, כואב באוזן, כל מיני דברים כאלה. שזה ממש חשוב באמת לעבוד בחדר שהוא מטופל טוב. שהרמקולים שלך הם אמינים, כאילו, הם עושים את האמת, כאילו, זה קודם כל, כאילו, אתה חייב להתחיל עם זה שיש לך רמקולים טובים, לדעתי, כאילו, זה... לי יש S3V של אדם, זה רמקול כזה 3-way, 9 אינץ' ועוד סאב של 12 אינץ' אני חושב, או 10 אינץ', לא סגור על זה, גם של אדם. ובאמת הגעתי, אני מבין את האולפן שלי ממש לרמה של אני הולך נגן במסיבה, זה בדיוק אותו דבר נשמע. אם זה לא נשמע לי טוב באולפן, זה לא ישמע טוב במסיבה, כאילו. ואם זה נשמע טוב באולפן, זה תמיד נשמע טוב במסיבה. אז זה ממש הרבה ניסוי וטעייה של לנגן את הדברים ולחזור לאולפן. זה כאב לי באוזן, זה היה הקטע ארוך מדי. כל מיני, יש לך מיליון מסקנות, כאילו. מה עשית, נגיד, שבטרקים הראשונים שלך, שעדיין לא לכל פעם טוב, סאונד טוב? איפה בדקת אותו? איפה בדקתי
זה המון היה גם מניסיון של סתם דוגמה, אתה יודע ש... שהקיק הזה הוא מאוד פאנצ'י, אז כנראה שהוא יהיה פאנצ'י בכל מערכת, או כל מיני דברים כאלה. בהתחלה זה היה הימורים, ממש, כאילו, יש גם טרקים שאני פחות מתחבר להפקה שלהם, כאילו, שנגיד הוצאתי לפני כמה שנים. אבל זה היה חלק מהדרך שלי להגיע לסאונד שאני רוצה להגיע אליו, כאילו, אז... אבל לנגן את המוזיקה על PA, זה נותן המון, המון מידע, כאילו, לי לפחות, אני ממש מחובר לזה, כאילו. וזה שיצא לי לנגן הרבה, זה גם שיפר לי את הסאונד הרבה. כן. באמת, כל הטרק הזה הוא אנלוג לגמרי. ועוד משהו מעניין, מה? להנמיך, אוקיי, אוקיי. עוד משהו שמעניין, ברגע שעובדים עם אנלוג וממש מרגישים את הכלי, וכל דבר שאתה מזיז, אתה מרגיש את ההשפעה שלו, אחרי זה בדיגיטל, ב-VST, זה משפר לך מאוד את הגישה ואת התפיסה, כי זה כמו לנסוע להילוכים, כזה, אתה אחרי זה, אתה הרבה יותר... אז באמת זה שסינטזתי המון באלבום, אז אחרי זה גם הבאתי תפקידים בסיילנט, הם כאילו, התפקיד הראשי פה הוא סיילנט, הליד גו הזה. וזה נראה לי? לא? לא? רגע, אני נסע את זה. דווקא פה רציתי משהו יותר, דווקא שנשמע לי כזה, יותר דיגיטלי כזה, יותר אטמוספירי כזה. זה... השילוב בין האנלוג לדיגיטל, אני ממש אוהב. זה בסוף מה שנשמע כזה חללי כזה, כן. נגיד, תפקיד מעניין ממש, כי ממש הקצב שלו משתנה, וכל השאר קורה אותו דבר, וזה כזה יוצר מין כזה ממש הזיה, כאילו פה נגיד, כזה... זה ממש לא בקצב, כאילו. לא בסינט. לא. חושב שהסינט, כן. לא בסינט. לא, לא, לא. בסינט. כן. זה כניסה שכאילו, אנשים בשוק פשוט, זה לא שכולם צועקים, אבל כאילו, ממש אנשים כזה פתאום מפנים עיניים שוב פעם, נכנסים לזה חזרה, זה כזה, לא כניסה שכאילו עכשיו כולם מהידיים למעלה, זה כזה. כן, אבל אנשים פשוט נכנסים, טרק כזה שממש מרגיש לי ששואב את הרחבה פנימה. איך אתה מכוון את כל שאר הטרקים, נגיד, אתה הולך לסי הקיק, ואז מכוון את הכל? יש איזה... בוא נגיד שכאילו, אני מתחיל תמיד, כשאני מתחיל זה, אני שם את הקיק בערך פה, במינוס 10. מינוס 10. כן. ואז לפי... ולפי זה אני, לפי האוזן כבר שם את הבאס ואת שאר הדברים, אבל... אתה יודע, אתה יכול לשים גם מינוס 20, זה כאילו, זה לא, אין לזה באמת...
איזה משהו, זה סתם שיהיה לך טווח, טווח עבודה מ... אתה יודע, שתוכל גם להרים דברים, כאילו. אז כן, ממליץ כזה, אתה יודע, מינוס 10, כן. נכון? מה שנגיד, אני ממש אוהב בטרק הזה, זה סתם שטויות שלי, אני לא יודע בכלל אם אנשים שמים לב לזה, אבל נגיד, התפקיד הזה, אני ממש אוהב אותו. אז הוא מצטרף, הוא מצטרף בסיבוב האחרון, והוא בכלל, הוא שם, כאילו, היה פה, לפני זה. עד שפה הוא חוזר, זה כזה ממש הופך את כל, את כל השיר הזה לסיפור, כאילו. בדרך כלל, לי אישית, הרעיון מגיע בהתחלה. לפעמים יש כל מיני יציאות כזה תוך כדי, אבל בדרך כלל, כאילו, שאני מחליט שנגמר הטרק, זה אחרי שישבתי מלא זמן על סאונד והפקה ומיקס, זה כאילו, שם אני... הרעיונות הם תוך כדי תנועה, כאילו, או בהתחלה כזה מגיע לך כבר הקונספט, אתה כבר עשית את ה... לא יודע מה, את הקטע של הטרק, ואז אתה בונה לו... סיפור שלם, כאילו, כן. זה יכול להתחיל פתאום מהקורד, זה יכול להתחיל מקיקבאס, זה יכול להתחיל מכל דבר. כן, זה בערך... ממילה? בוקה. כן. אין איזה... לגמרי. שם הכל מתפשט. פלאגינים מועדפים עליך, חבר. אין הרבה כאלה, בתכלס. סאונד טויז אני מאוד אוהב את כל האפקטים שלהם, יש להם דיסטורשן מדהים, דיליי מדהים, הפייזר שלהם ממש טוב, כל הדברים האלה אני משתמש, כאילו. זה אפקטים, זה הלאה. זה כן, בעיקר... אפשר להראות פה משהו? זה שליחה, אבל נגיד נעשה בלי שליחה. הנה, יש פה משהו. אז גם אפשר לעשות אותו לא יושב. הוא תמיד נשמע... כן. נשמע מאוד אנלוגי כזה. אוקיי. מה שתגיד. פייזר, נגיד... מאוד אוהב, כמעט על כל דבר שאני עושה, יש איזה משהו שעושה לו איזושהי תנועה. זה ממש חשוב. כן. משהו שמזיז את התדרים כל הזמן, שלא תדר עכשיו נגן כל הזמן, שכאילו יש איזו תנועה, זה יוצר את הכל בפלואו כזה. דינמיקה זה אחד הדברים הכי חשובים. נכון, לגמרי. תראה, כל הזמן צריך לזוז. הבנתם בערך מה זה עושה? בעצם פה הוא קובע מאיזה תדר, מאיפה, עד איפה הוא לוקח אותו, מתחיל, זה המהירות, רסוננס זה איפה יהיה הפיק, אני מנסה...
גם ככה כל התפקיד הזה רסוננס אחד גדול. אני נעשה הרבה רסוננס, הוא יעשה לו פיקים כאלה, סליחה. דיסטורשן שלהם מדהים, ממש. הרבה פעמים אני כזה... כן. דיסטורשן שאני הכי אוהב בערך. הוא הרבה פעמים אני מוריד לו את הכואבים. זה מוסיף לו מלא אופי, וזה גם נשמע לי יותר נעים. לגמרי. זה כזה בערך אפקטים. VST, אני מאוד אוהב את הדיבה לדברים, תפקידים שהם יותר... יש פה איזה תפקיד כזה, נגיד, שעשיתי בדיבה, שהוא כזה... ממש קריספי כזה. כל ההתחלה בעצם. כתוב סיילנט, אבל זה דיבה. כנראה התחרטתי. ממש סאונד כזה שיוצא החוצה, אוכל אותך. אז דיבה אני מאוד אוהב, וסיילנט, שזה גם, אפשר פשוט, אני חושב, להגיע להרבה הרבה דברים בסיילנט, אם אתה מבין מה לעשות איתה. זה הכיוון, זה... בסופו של דבר אני מתייחס לדברים האלה, זה ברור שלכל דבר יש אופי כזה וזה, אבל אני ממש רואה את זה כמו... זה שלט בסוף, כאילו, אם אתה יודע לסנטז, אתה תצליח להגיע כמעט מכל סינט למשהו שאתה אוהב. כאילו, זה לא בהכרח שעכשיו הסינט הזה, זה עכשיו דקל, זה לא קשור, כאילו, זה... כי יש לי גם עוד מיליון סינטים באולפן אנלוגיים שכאילו אני משתמש בהם וכאילו... לאו דווקא אתה יכול לזהות מה עשיתי בסיילנט ומה עשיתי באסייג' או כאילו, לא חושב שמישהו יכול לשים לב לזה. אבל אפשר לשמוע את דקל. כן, כן, כן. כן, אני... כי הוא כבר יצא השפה משלו. אני עושה את מה ש... כן, שוב פעם, את מה שאני אוהב, מה שעושה לי את זה. אז ככה זה נשמע. אם אתה עובד עם גרופים, כן. מה אתה שם בדרך כלל לגרופ שהכל נשמע כזה הכי? מה זאת אומרת? אני יודע בדרך כלל ששמים בגרופ כאילו כל מיני אינטרקומפרסור, דברים שמחתים את הסאונד. אתה מעניין אותי, כאילו מה אתה שם בגרופ ש... אני לא בהכרח עובד עם גרופים, יש לי שליחות של אפקטים. לפעמים אני עושה גרופ נגיד על כל האייטים ביחד ושם עליהם דיסטורשן וזה, אבל כאילו זה לא איזה משהו שעכשיו הייתי... שם על הבן. כן, זה לא, כאילו, כן לעבוד עם שליחות של אפקטים, זה יוצר לטרק איזשהו אופי, שלא עכשיו יש לו 1,000 ריברבים, כאילו אתה במלא חדרים. כן. משתמש בכמה. לעשות איזה ריברב שאתה אוהב, ולשלוח את כולם לשם, וזה יוצר איזשהו משהו מאוד מגובש, כאילו, כן. אתה
כזה, זה אני כן ממליץ, כאילו, בכל פרויקט יש לי כמה סנדים כאלה שהרוב נשלח לשם. כן, כל אלה. אפילו הבאס, אני רואה שכאילו... אפילו הבאס יש לו... הוא שנשלח. כן? ובלי זה, זה היה נשמע דיליי עם פייזר ואללה יסתר. ככה זה היה, כן. יפה. אחלה מוזיקה. תודה. זה יצא באלבום. טוב, נדבר קצת על העבר, קצת על העתיד. שנה וחצי האחרונות, קריירה תופסת תאוצה, מאמן בתחילת דרכו, רואים את השם שלך מתחיל להתנוסס בכל מיני פלארים ומסיבות בכל העולם, ברזיל, אוסטרליה, ואז מגיעה לה הקורונה ודופקת בדלת. מה עושים עם זה? אז זהו, איפה זה תפס? שכאילו, ה-obvious זה היה עכשיו להתבאס רצח ולהגיד הלכו לי החיים, כי באמת הייתי סגור להמון פסטיבלים, כמעט לכל פסטיבל אפשרי על הכדור, שהוא מהגדולים, שזה האוזורה והריינבו, ובברזיל ניגנתי גם לפני זה בטרייב, במנדלה, שזה כאילו הפסטיבלים הכי גדולים בברזיל. איכשהו זה התחיל מזה שהגעתי לאוסטרליה ונשרפה כל היבשת, היה שריפות מטורפות, זה היה ממש כאילו במקביל לקורונה. ואז התבטל הריינבו, שהריינבו זה פסטיבל אולי שהכי רציתי לנגן בו כל החיים. אני מאוד מאוד אוהב את האווירה באוסטרליה, שם אווירה סופר מיוחדת ונעימה ופסיכדלית והכל ביחד וכל האנשים חמודים וכאילו... באמת, זה המקום שהכי נהניתי בו, נראה לי, לנגן בעולם. לגמרי. ואז הגעתי לשם, ופתאום הייתי אמור לסגור את הפסטיבל, שזה ספוט כאילו של, אני לא יודע, יש שם איזה 30,000 איש, שכל הפסטיבל מגיע לרחבה הזאת, והייתי צריך לסגור את הרחבה הזאת. ואז נשרף להם השטח של הריינבו גם. אז זה משהו שהוא כל כך גדול, שבכלל לא היה לי פה מקום להתבאס, כאילו, זה לא, זה בכלל לא קשור אליי, כאילו, אז באמת קיבלתי את זה כמו שזה, כי זה באמת... כי יצרת קליפ ביער. זה אחרי זה כן, וזה אחר כך, כן, זה בדיעבד, הבנתי שכאילו, זה פתח לי דברים שלא היו יכולים לקרות בכלל, כאילו, הקליפ הזה ביער, הוא לא יכול לקרות אם לא היה את ההפסקה הזאת, אם לא היו מתבטלים כל הפסטיבלים, אם... לא הייתי גם כאילו זמין לעשות דבר כזה. אז, ואז שמה, פשוט לא חשבתי, זה לא בייס אותי בשום צורה, כאילו, הדבר הזה, וגם האוזורה, וגם, כאילו מבחינתי, מה שצריך לקרות, קורה, וכל דבר יש לו את הזמן שלו, ואני בטוח שאם הייתי אמור נגן שם, כנראה שאני נגן שם, ואם לא, אז לא, זה כאילו, זה באמת, קטונתי. זה כאילו מגפה כלל עולמית שכאילו, אני לא, כאילו, נתקלתי באנשים שהתבאסו מהסיטואציה הזאת, שכאילו אין להם עבודה ואין להם זה ואין זה. באמת, יש אנשים שזה הביא אותם לקצה, אבל אני מעריך את התקופה הזאת לא פחות מהתקופה שהייתה לפני, שהופעתי בכל העולם, ואני ממש לא, ממש לא דואג בקטע הזה, ואני יותר מבסוט ממה שהייתי מקודם. אז הכל סבבה. איזשהו תחביב חדש שפיתחת בתקופה הזאת, משהו ש... לא תחביב כמו שהבנתי כאילו כמה חשוב, כמה חשוב אתה, עצמך, וכמה חשוב לתת לעצמך זמן שהוא גם לא עבודה, והוא לא הקריירה שלך, והוא לא מה שמצפים ממך, זה באמת נתן לי כזה אוויר לנשימה, ללכת לטייל ולשבת עם חברים ולעשות... קלטתי, אני לא יודע כמה, אולי איזה 30 שעות, 40 שעות של מוזיקה לייב, כאילו, שעשינו באולפן, לילות שלמים פשוט ניגענו וניגענו עם חברים, כאילו, שזה יהיה, נראה לי שזה יהיה האלבום הבא.
שהוא, זה לא טרנס, זה פשוט מוזיקות מלא מלא דברים עזועים שיצאו באותו רגע, באותו לילה, באותו יום, באותו זה. וזה פשוט מיליון שעות שאני צריך להגיע לזה, להתחיל לערוך את זה, להבין מה לעשות עם זה. אז באמת זה נתן לי להתחבר לעצמי עוד יותר התקופה הזאת פשוט, אני חושב. כאילו, לגמרי. איך אתה רואה את הסצנה של הטרנס אחרי הקורונה בארץ ובעולם? לאיזה כיוון נראה לך שזה הולך לקחת? האמת היא שאני מרגיש כאילו ההפסקה הזאת עשתה ממש... דיברנו על זה. כן, כאילו ההפסקה הזאת עשתה ממש טוב לסצנה, כי זה קצת כזה... כולם כזה לקחו צעד אחורה, וזה מרגיש לי עכשיו שהמסיבות איכשהו, זה שהן יותר אינטימיות, זה גרם יותר לאמת לצאת החוצה. כי לצורך העניין, פתאום הרגשתי שנגיד, עכשיו אם אתה מנגן לרחבה של 200 איש, פתאום נגיד לשים ברייק ארוך עם איזו עלייה מפוצצת, זה לא קשור. כאילו, פתאום אנשים, אתה מביך אותם. זה לא עכשיו 5,000 איש, כולם, זה... אז דווקא שם פתאום קלטתי שלנגן להם רק את הדבר האמיתי, כאילו, ובלי יצירות, בלי כלום, וזה ממש דייק לי גם את הסטים, כאילו, שלא עכשיו אתה עומד מול 50,000 איש בברזיל, והם מצפים ממך רק שתעשה את העלייה הזאת ותפוצץ אותה, דווקא זה כאילו, זה ממש הרגיש לי כאילו זה מביך לנגן ככה, כאילו, לקצת אנשים. פתאום עומדים כאילו 50 חבר'ה ויש ברייק, כזה. אין את הצעקות ואת הזה, כאילו, זה לא הקטע, יענו. אז אין, תן לו, תן לו. תן לו. בקיצור, אז אני חושב, לי זה מרגיש, לי בחודשים האחרונים אני ניגנתי במסיבות מדהימות שלא ניגנתי בהן בשנים האחרונות בכלל. כאילו, זה מפתיע אותי כל פעם מחדש. מגיע לכל מיני מסיבות קטנות של אנשים שפשוט בא להם סיבה, או לא יודע מה, חבורות של אנשים, דברים כאלה. והיו אירועים מדהימים, מדהימים, מדהימים. ממש. אז אני מרגיש שדווקא זה הולך לכיוון חיובי. נחיה ונראה מה שנקרא, אבל יש איזשהו משהו באינטימי שגורם לזה להיות יותר איכותי, כאילו. לפעמים האינטימי הוא הרבה יותר כיף גם לנגן את האינטימי מאשר מול 5,000 ו-6,000. בטוח, בטוח, בטוח. זה הרבה פעמים הרבה יותר מחובר, אתה הרבה יותר מחובר למה שקורה, לקהל. אתה לא עכשיו עוד שם על הליינאפ שצריך לעשות את ה... כפיים וללכת, זה לא זה, כאילו, אתה כאילו חלק מכולם כזה, ממש. גם את האמת שבאופן מפתיע יצא לי לארגן אירוע, עם חברים ממש טובים שלי, והאירוע הזה זה היה לדעתי המסיבה הכי טובה שהייתי בה. כאילו, בטח בישראל, אבל כאילו, אולי בחיים, זה היה אירוע פשוט... מה? בדבר, מבחינת כל... היה שם 600 איש, ומבחינת כל דבר שקרה שם, אני עשיתי את הליינאפ, כאילו, אז הבאתי בדיוק את מה שרציתי, וחשבתי על זה במשך המון זמן, איך אני אסדר את זה, ומי נגן מתי, וכמה זמן, ואיכשהו נוצר איזה מין מסיבה שנהייתה 30 שעות כמעט, שלא עצרה, עם האמנים שאני הכי אוהב, וזה פשוט היה מטורף, כאילו, הקהל שהגיע לשם, האווירה שהייתה שם, הלוקיישן, משהו לא, באמת, לא נורמלי. זה כאילו, הייתי בשוק פשוט ממה שקרה שם. פרויקטים חדשים, בעתיד, רעיונות, שיתופי פעולה מעניינים שהולכים לצאת, הופעות שאני מצפה להם. צריך להיות קיץ שלם, שלך תדע מתי הוא יגיע. כן, אבל כאילו, יש... התרגש מאוד מהופעה באוזורה. מקווה שהריינבו גם יקרה. איך הוא היה אוזורה? האוזורה, שאלה טובה. בספטמבר? משהו, כן. באוגוסט. אוגוסט, בדרך כלל באוגוסט, אבל אני לא... אבל הם דחו את זה. אבל זהו, זה כאילו... כן, נכון, נכון. ב-22. לא, זה נדחה בשנה. זה ב-22. אולי אפשר חודר. כן. לא משנה. אז... כן. בום, בום זה גם שנה עבר, לא? 22, כן. הכל נדחה בשנה. כן, אני
תשמע, אני מה זה לא לחוץ לנגן בשום מקום, כאילו, אני חושב שזה פשוט משהו... כן, מה שצריך להגיע, הגיע, אני לא, כאילו... אני ממש ממש מאמין בדרך שהיא טבעית, בלי עכשיו קומבינות, בלי עכשיו אולטימטומים, דברים. פשוט המפיק של המסיבה רוצה שהמוזיקה שלך תתנגן למסיבה שלו. וזה מה שקורה איתי תמיד, כאילו, לא, מעולם לא הייתי צריך לעשות את זה. שריר בשביל לנגן איפשהו, כאילו, אני ממש לא מאמין בזה, כאילו. אז כן, ומבחינת פרויקטים חדשים, בדיוק עוד דבר טוב שקרה בקורונה, שזה פתח אותי לאינסוף עולמות, כי באמת הייתי באולפן במשך שנה, אולי 12 שעות כל יום. זה כאילו, אף פעם לא היה לי את הדבר הזה, תמיד אני מופיע, ועד שאני לא מופיע אני מתאושש מההופעות, וזה כאילו חוזר חלילה. אז הפעם באמת היה לי פשוט שקט, אף אחד לא משגע אותך, אין כלום, אתה נטו, פשוט יכול לעשות מוזיקה. ואיכשהו נוצר איזה קונקשן, נגיד, עם נטע ברזילי. והתחלתי לכתוב לה כמה שירים, שאני עוד עובד על זה. בטח זה יצא מתישהו. שהיא זמרת, וואו, אני כאילו, היא באה אליי לסטודיו בקיבוץ, העברנו יום שלם ביחד, עשו דברים מדהימים, יכול אולי כזה. לא יודע אם מותר להשמיע, זה בקטנה. בוא נגיד לאף אחד, לא? כן, רק ביוטיוב. שזה בעצם כל מיני לופים שעשיתי, והיא המציאה, זה בלי מילים, כאילו ממציאה פה דברים, אני לא יודע מה היא שרה פה. היא תכתוב לזה מילים בהמשך, אבל היא רק הביאה את האווירה, ועשו דברים ממש מגניבים, עשיתי לה איזה 3 קטעים. מה? זה ג'ם, היא שרה וואן שוט, כאילו. כל מיני דברים, ממש... זה נגיד יצא ממש כזה, מרגיש לי פופ, פופי כזה. Thank you.
קיצר, אז כל מיני, כן. כל מיני, להיט. כן, אז כל מיני כיוונים ממש מגניבים נפתחו לי. דברים שממש לא הייתי רגיל אליהם, וזה ממש פתח לי את הראש גם לטרנס אפילו. כן, זה שיר שאני ממש אוהב. אין עריכה, אין כלום, היא פשוט שרה ג'ימג'מה על הלופים ואני עוד צריך לעבוד על זה. הייתי צריך לסיים את האלבום קודם, אז שרתי את זה. אבל כן, זה... כן, לגמרי. לעבוד איתה זה העיף אותי ממש, זה הדבר הכי מטורף ששמעתי ששר, כאילו, כל השירים האלה זה מבחינתי נשמע לי זמר אחר, כאילו כל שיר היא שרה משהו אחר, כל אחר, לא יודע, כזה, כן, היא פשוט, היא רצה על זה, לא, זה לא שהיא חשבה על מילים, עשתה אותם, הקלטנו, זה על הוואן, כאילו, זה על הוואן, פשוט ככה. אז זהו, אז יש עוד מלא עבודה מן הסתם, אבל כיוון ממש מגניב שפתח לי את הראש לגמרי. או, כן, יאללה. טוב, לקראת סיום, יש לך איזה עקרונות או טיפים שאתה רוצה לשתף פה יוצרים שבתחילת דרכם, או כאלה שכבר בתהליך מסוים, ומה כדאי להם להימנע, מה כדאי לעשות? אני אגיד את זה שוב, הכי חשוב לדעתי, בדיוק, תהיו עצמכם, תהיו אתם, תחקרו את עצמכם, תראו מה הכי מרגש אתכם, מה עושה לכם את זה. לנסות כמה, האלבום נגיד שאני עשיתי, הוא היה בלי רעשי רקע של עכשיו מה הכי עובד במסיבות, מה זה, פשוט זה מה שהיה, כאילו המסיבות. ואני ממש שמח על זה, כי יש מאוד השפעה על הבחוץ, על מה שאתה רוצה להביא. אתה יכול לעשות משהו שכאילו אתה מאוד אוהב, ואז תנגן אותו והוא פחות יעבוד, אבל זה לא בהכרח שזה לא טוב. יכול להיות שאולי המיקס של זה לא משהו, כאילו, צריך ממש לנסות לחפש את עצמכם, ולא לוותר על זה גם. כי זה לא שאת... אין פה קסם, זה אני חייב להגיד שאין קסם. כאילו, אני לא עשיתי שום דבר שהוא עכשיו מיוחד. אני עשיתי פשוט את המוזיקה שאני אוהב לעשות, זה ריגש אותי, ואחרי זה במקרה גם ריגש אחרים. אבל אין פה שום קסם, לא, גם אפילו על המדיה לצורך העניין. שעכשיו, אם אתה מעלה תמונה ויש לך 2,000 לייקים, זה לא, זה רוב האנשים היום... חיים את זה. זה כאילו, לא קשור לחיים את זה, יותר בקטע של... אתה רואה עמוד עם מיליון לייקים, וזה נראה לך הדבר, אבל זה לא. כי אתה לא רוצה מיליון לייקים, אתה רוצה 1,000 לייקים שאוהבים אותך מאוד, כאילו. אתה לא רוצה מיליון עודים. זה לא נותן לך כלום. אולי זה נראה... חצי שנייה מרגש, אבל בסופו של דבר אתה רואה עמוד של מיליון לייקים, מעלה תמונה, ויש לו 3 לייקים. אתה אומר, רגע, אבל מיליון איש ראו את התמונה הזאת עכשיו, ועשו לו 3 לייקים, זה לא הגיוני, כאילו. אז זה נקודה קטנה שחשוב לי להגיד, שאני באמת לא מימנתי כלום, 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 אף פעם, שנים כבר. הכל אורגני. וזה לקח לי זמן להגיע לזה, אבל היום באמת יש המון קהל שעוקב אחרי הדברים שאני מעלה. אמיתי, קהל שהוא אנשים אמיתיים, כאילו לא איזה משהו מונפט. גם השמעות, אותו דבר. אין קסם. אפשר לקנות, אפשר לשים על זה כסף, אתה משלם על זה בריבית אחרי זה. כאילו כל...
כל מימון שאתה תעשה, הפייסבוק אחרי זה ירצה שתממן אותו שוב פעם. אז אני אישית לא מאמין בשיטה הזאת, יש כאלה שיגידו אחרת. יש כאלה שלא יכולים בלי לממן, שכבר הם כל כך שמו הרבה כסף, שזה כבר, זה עובד על כסף. כן, מחורים. זה כן, כמו סמים. אז... אז אני אישית ממליץ לכם באמת לאסוף את הקהל האמיתי, להיות בתקשורת עם הקהל האמיתי, שזה מאוד חשוב, כאילו אני... הרבה מסיבות יורד מהרזה, והמון אנשים רוצים להגיד לך תודה, והמון זה, ואני תמיד תמיד מנסה להיות כאילו הכי שם, ולשמוע מה יש לבן אדם להגיד לי. כי זה האנשים שהולכים איתך בסוף. אני באמת חושב שהכל הכל טוב ויפה, בסופו של דבר. לא משנה מה, כמה הסוכן שלך חזק, כמה הלייבל שלך מטורף, כמה זה, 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 בסופו של דבר. וזה משהו שאני חושב שרוב האנשים לא זה, הקהל קובע. הקהל הוא זה שקובע איפה אתה תנגן, מה אתה זה, זה שהמפיק הזה רוצה מאוד כאילו לקדם את האמן הזה שאף אחד לא רוצה לשמוע. זה לא בהכרח שהאמן הזה יצליח, כאילו. או שאם יש לך סרטון מטורף של דרופי מברזיל, זה לא בהכרח שהיה כזה מטורף במסיבה שם. ויש המון די-ג'אים שמעריכים אותם בקטע אחר והם לא יעלו לך תמונה לפייסבוק. כי זה לא משנה, כי הקהל כבר חווה איתם חוויות כאלה עוצמתיות, ששום וידאו של דרופים מברזיל לא יעשה, כאילו זה לא... מבחינתי זה הדבר האמיתי, שהקהל שלך הוא תומך בך והוא רוצה לשמוע אותך, והוא אומר למפיק, אני רוצה דקל, כאילו זה הדבר האמיתי, שמישהו באמת רוצה לשמוע אותך ולא איכשהו שמתי 5,000 שקל על וידאו לכיוון הודו ואני הולך נגן, זה לא כאילו... לא מאמין בזה, שוב פעם, זה כאילו שלי. כל מה שאמרתי פה היום הוא... הוא שלי, כאילו, אין פה איזה משהו חד משמעי, כאילו. נראה לי שאנחנו בשלב השאלות, שאם יש לך עוד משהו להגיד. בואו נזרום, אם יש למישהו שאלה, משהו... אל תתביישו. כן. הרבה כאילו סמר, באמת הרגש הזה על הממומן. באמת כאילו קשה לבנות היום בכל סצנה שהיא... אני חושב שהקטע של להיות אתה, אם אתה תהיה אתה, נטו אתה, אז כנראה שזה יהיה מיוחד. אתה מבין? כי יש רק אחד כמוך. אז ברגע שאתה אתה, ואתה מעמיק בזה עוד ועוד ועוד ועוד, אז... כי עכשיו גם מישהו יכול לעשות קליפ עם רקדנים ביער, זה כבר לא זה, אתה מבין? זה כאילו, זה משהו שיצא מבן אדם מסוים, וזה זה. זה... אף אחד לא יכול להיות פינק פלויד. אין את זה, כאילו, זה... מנסות גם לצאת מהמסגרות, כאילו, לעשות קליפ עם רקדנים ביער זה מאוד אחר, וזה מאוד נועז. לא טרנסי. כן, זה מאוד לא טרנס, זה הכי לא טרנס, כי כאילו אמרתי, עוד פעם אני עולה את האלבום עם ויז'ואל של ספירלות מסתובבות, וואו, הפצצת איזה מיוחד זה, כן, בחיים לא ראיתי ספירלה. גם במוזיקה, כן, כאילו השפעות מ... אז בדיוק זה, כן, זה על להביא את עצמך פול פאוור, כאילו, ולנסות לחשוב מה... מה אני יכול להוסיף, לא מה אני יכול לעשות אותו דבר. איך הייתה העבודה שלך עם אמפיריקה, איך זה היה? זה היה... אתם ביחד, מגניב. אני חושב שהיה לנו ממש טוב, כאילו, כל אחד הביא את הצד שלו, וזה בעצם אמפיריקל. ממש אפשר לשמוע את זה, כאילו, אני ממש שומע את זה. באמת, אני חושב שהדבר הכי חשוב בצמד של מוזיקה זה קודם כל, לפני הכל, החברות, להיות חברים, ואחרי זה כל השאר. אם אתם נשארים חברים, ואתם בגובה עיניים, ואף אחד לא פתאום חושב שהוא יותר מהשני, ודברים כאלה, שזה בדרך כלל מגיע לשם בסוף, אז הכל סבבה. אבל... והמוזיקה תעבוד.
כן. החברות היא לפני הכל, בטח בצמד כאילו, בכל דבר, בכל דבר. אפילו המנהל של הלייבל שלי הוא חבר ממש טוב שלי, כן? והבחור שהוא פה, שהוא עושה איתי את כל ההופעות, נבות, הוא חבר ממש טוב שלי. והוא עושה לי כזה, הוא הטור מנג'ר שלי בכל מסיבות, עכשיו עושה איתי 5 מסיבות, והוא דואג להכל, ושאני נגיע בזמן, ושאף אחד לא יציק לי בבמה, וכאילו. אז הוא חבר ממש טוב שלי, בלי קשר למה שאנחנו עושים. וזה גורם לדברים לקרות צורה הכי הרמונית שאפשר, כי זה קודם כל בא מהלב, אחרי זה כל הקריירה, עבודה, כסף, נננה. כי הרבה פעמים אני חושב בצמדים, בהכרח, זה מגיע למלחמות של כסף וזה, ומי רוצה את היותר תהילה, ומישהו מרגיש שהוא פחות בפרונט, וקודם כל חברות. תמיד כמה נופל על הדברים האלה. זה תמיד. זה היצירה. אני חווה חוויה, וזה מביא אותה לאולפן. זה כאילו ככה, זה מה שהבנתי, זה אחרי כל המחקר של השלוש שנים האלה באלבום, הבנתי ש... לא הבנתי את זה בהתחלה, חשבתי שאני הולך, היום יצא לי טוב, היום יצא לי רע, היום כאילו, לא קשור לכלום, אבל לא חשבתי, אולי כי כאילו, לא יודע מה, היה לי איזה משבר, אז זה יצא לי ככה, ורבתי עם ההוא, אז אולי זה יצא לי כזה, ממש. בהיבט הרוחני אני הכי מחובר לשם, בטח ביצירה, כאילו, בכל דבר, גם אם אני אלך עכשיו לדבר עם המוכר בסופר, אני כן ארצה כאילו לראות אותו כנשמה וכמישהו טוב וכאילו בכם תמיד. אבל במיוחד ביצירה, אני אשים את כל הרוח שאפשר לשים שם. כאילו, זה הכי חשוב. זה אומנות, זה תדרים, זה כאילו, אם לא היה שם נשמה, זה כלום, מבחינתי. תשמע, אני גם מאוד טכני. אבל הטכני מגיע אחרי הנשמה, לא לפני, אתה מבין? כאילו, אם אני אעשה קיק-בס שלא עכשיו עשה לי איזה משהו נעים, עוד לפני שזה נשמע כאילו מיליון דולר, אז זה לא משנה. גם אם זה נשמע מיליון דולר, זה לא משנה, כי אין בזה נשמה, כאילו. אז שוב פעם, לא צריך עכשיו לפרט על חוויות שעברתי וזה, אבל כן, כאילו, אני מאוד מחובר לעולם הרוחני, ואני חושב שזה חלק גדול מאוד במה שקורה, לא סתם נקרא הטרק הראשון באלבום שנקרא סרמוני. אם אני רוצה שזה בעצם משהו... באמת, אני חושב ש... שוב פעם, ככה אני רואה את הדברים. בשביל לעשות מוזיקה ולחיות את זה, אתה חייב להיות שם ב-100%. זה לא שאתה לא עכשיו יכול ללכת לעבוד, לעשות, להיות מלצר בכמה ימים בשבוע, כי אתה צריך להתפרנס או משהו, לא יודע. אבל הכל צריך להיות סביב זה מבחינתי. אני, כל דבר שאני עושה זה סביב זה, כאילו, גם אם אני עכשיו, זה לקחת חופש, זה גם בשביל אחרי זה לשבת באולפן כמו שצריך, כי אתה מרגיש שאתה כבר אין לך כוח יותר לעשות מוזיקה, זה כאילו, אז אם אתה חי את זה, אני מאמין שאתה בסוף תגיע עם זה לאנשהו, כאילו, ממש לחיות את זה, שאלו אותי בסדנה הקודמת, אם אני עכשיו אין לי זמן לשבת על מוזיקה וזה, מה אני יכול לעשות? אז כאילו, מבחינתי זה לא הגיוני. כאילו, גם לרצות להיות מוזיקאי וגם לא להתעסק בזה. כאילו, זה יכול לתחביב, שזה גם מגניב, אבל אם אתה רוצה שזה יהיה החיים שלך, אתה חייב להיות ב-100% שם. אין כאילו, אין שאלה בכלל. אז כן הייתי מכניס את זה לאיזושהי מסגרת, שזה כן עזר לי. של אני יודע שאני מתעורר בבוקר, ואני שותה קפה, ואני הולך לאולפן, ואז אני עושה הפסקה של אוכל, ואז אני חוזר לאולפן, משהו כזה, שהוא מסדר לך את זה. אז אם אתה יודע שנגיד, לא, חצי שבוע אתה צריך לעבוד, אז אתה יודע שבחצי שבוע אחר אתה נפגש עם חבר שלך באולפן, בשעה הזאת והזאת, ואתם עובדים. סשן מסודר, וממש מכניס את זה כמו לוז של כל דבר,
של עכשיו מישהו שהולך ללימודים באוניברסיטה. יש לו זמנים, יש לו שיעורים, יש לו... אז ממש לסדר את זה שאתה יודע, לא כזה, אה, טוב, יאללה, בואו נעשה שחטה וננסה. כאילו, יותר לנסות להכניס את זה לשגרת חיים. זה החיים, כאילו, זה השגרה, כן? סבבה? ממש לא. אני, זה אחלה נקודה. בעיניי, די-ג'יי, שזה משהו שאני לא מרגיש שיש, הוא נגיד זה די-ג'יי מטורף לירן, אבל זה משהו שאין הרבה. אנשים שלקרוא הרחבה, זה יותר מורכב מהכל. להבין מה קורה עכשיו בסיטואציה שאתה נמצא בה. כל סיטואציה היא שונה. כל סיטואציה היא שונה. אותו מסיבה, אותו רחבה, אותו זה, שבוע אחרי זה משהו אחר כבר. זה כל הזמן משתנה, להבין את הקהל, להבין איזה טרק יכול להיות של מישהו אחר יחבר את הטרק שלך הרבה יותר טוב לטרק הבא. אני הרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? אני תמיד עובד לפי סולמות מנגן, כאילו, אף פעם זה לא יתנגש אחד בשני. אז לפעמים טרק מסוים יכול להיות לי בול בסולם, לעשות איזה מין מעבר הרמוני כזה מגניב, אז אני אשים אותו, ממש לא מעניין אותי. מי זה בכלל? כאילו, מי עשה את הטרק הזה? כאילו, זה לא אכפת לי, אני יכול עכשיו לנגן. לצורך העניין, אתמול ניגנתי איזה 3 משהו שעות באשרם. אז אני יכול לשים רק מוזיקה שלי. לי זה היה פחות מגניב אישית, כאילו אם הייתי ברחבה, זה היה לי פחות מגניב, כאילו לשים רק את המוזיקה שלי. אז אני מנגן איזה 4 קטעים שלי ואז מכניס 1, ואז עוד איזה 3 ומכניס עוד 1. מכניס... ככה, ואז, והכל מן הסתם באופי של מה שאתה עושה. זה חייב להיות, אבל אני ממליץ גם לנגן מוזיקה של אחרים. הסט הוא צריך להיות סיפור, הוא צריך להיות זה, אין פה שום קטע של אני עכשיו זה, תשמעו רק אותי, נננה. לא, פחות מתחבר לדבר הזה. כל מה שמשרת את הסט. לגמרי, ורואים את זה כל מיני אמנים ענקיים, עוד לפני שבכלל ידעו מי אני, ניגנו טרקים שלי באוזורה ובבום ובזה ובזה ובזה. אתה אומר, למה? כאילו, למה לאוד שמים עכשיו? כאילו, זה לא... זה כאילו, למה אתה עושה? וזה נטו בגלל שרואים את הרחבה לפני שרואים את עצמם. זה ממש חשוב לראות בכל דבר שאתה עושה, כאילו. לראות את האנשים, לראות זה, לא לחשוב, אני עכשיו מרכז העניינים, בואו תשמעו רק עכשיו את האלבום שלי. לא, כאילו, אם עכשיו, צורך העניין, אני מאמין שנגיד באוזורה, אולי 95% יהיה שלי. אבל אם יהיה איזה טרק אחד של מישהו אחר, שאני ארגיש שהוא מתאים בדיוק בזמן, בסולם, בזה, אני אשים אותו, ומה שאכפת לי כאילו שזה של מישהו אחר. זה טיפ שהוא מאוד חשוב לדעתי. טוב, נראה לי שאנחנו... יש עוד שאלה? כן, יש איזה משהו, סתם כאילו פשוט... אני רואה תקלטים, אבל אנחנו לא עובדים בסולמות, כאילו... כן, אני אישית כן יודע סולמות, אבל סתם איזה טיפ שאתה יכול לתת לי, כאילו, איך אתה מחבר? נגיד, אתה מתחיל עם מינור וזהו, אתה רץ עם מינור? לא, ממש, נתחיל עם מה שאני מתחיל, ואת האמת היא שפעם הייתי מסתכל על הזה, היום אני שר את הטרק הבא בראש. ואז אתה... כן, פשוט ככה, אני... אוקיי, סבבה, כאילו, ככה. גם, אבל אני גם את זה לא צריך, אני פשוט שומע את... אני יודע את השיר, וכאילו... ואז אם זה... אני שומע את זה. פשוט נראה לי עניין של זמן כזה של הרבה לנגן ולהכיר את המוזיקה, אתה כבר שומע, אתה כבר יודע, אתה שומע את הפד שנכנס, אתה יודע אם זה כבר יושב, מוריד, מרים, אתה מרגיש את זה. אני לא פסנתר, כאילו, אני יודע לנגן על פסנתר, כי למדתי עכשיו, אני לומד עדיין פסנתר. אבל אני לא פסנתרן, כאילו, אני לא עכשיו, אין לי שמיעה אבסולוטית שאני אשמע עכשיו, זה דו. אין לי, לא. אבל כן, אני שומע, זיוף, אני מיד יצליח להרגיש את זה באותו רגע, כאילו. אז כן, אז אני חושב יותר בקטע של להרגיש. אני הרבה פעמים, יש לי דברים, מיקסים, שאני כבר יכול... יכול להיות שאני מנגן אותם כבר 2 שנים, מרוב שהם נכונים במעבר שלהם, באווירה שלהם. זה כבר יעבוד, זה ירוץ. תנגן הרבה, זה כבר יקרה לך, אתה תרגיש, יאללה, אינשאללה. תודה רבה. יס, איזה כיף. תודה.